שלום ילדים, היום אנחנו נלך על ביצים. תמיד אמרו לי לא לעצבן את סבא ושמסביב לסבא תמיד צריך ללכת על ביצים. אז זה מה שעשיתי. וסבא דווקא מאוד התעצבן, אז כנראה שלא הבנתי שללכת על ביצים זה ללכת בשקט ובזהירות. מזל שיעל ממוזיאון המדע בירושלים פה. שלום. שלום בן. אני מודה לך שהגעת מירושלים. אני שמחה להגיע לפה. תגידי, אז אפשר ללכת על ביצים? ללכת, אני לא בטוחה שהייתי מנסה לעמוד. אולי נצליח עוד מעט. אוקיי. אבל לפני זה, לפני שאנחנו מתחילים לשים עליהם את כל המשקל ולהתחיל לעמוד עליהם, בואו ננסה ככה ביצה ביצה. נראה קודם כל שהביצים שלנו יכולות לעמוד בלחץ. אוקיי. אוקיי. עכשיו, אני מבקשת ממך עכשיו לתפוס את הביצה הזאת בצורה כזאת, ולנסות לשבור אותה. ייי! מצוין, כל הכבוד. זה ממש ממש חשוב, הנה, נשים את זה פה. זה היה מאוד מאוד עזר. מעולה. ועכשיו אנחנו ננסה לעשות את אותו הדבר. כן. רק שהפעם במקום להחזיק את הביצה בצורה כזאת, אני רוצה שתנסה ללחוץ עליה משני הכיוונים האלה. אוקיי. רק מלמעלה. את בסדר? טוב, אבל ביקור... הביצה שלנו לא שרדה, אבל תגיד, היה יותר קשה? היה הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. כן, זה פשוט לא הצליח, זה החליק לי. זה פשוט החליק לך מהיד, אבל הסיבה שלא הצלחת בעצם לשבור את הביצה, זה בגלל הצורה של הביצה. לביצה שלנו יש שני קודקודים. כן. הקודקוד הזה והקודקוד הזה. הצורה הזאת, רק של הקודקוד, צורה של כיפה. הצורה הזאת של הכיפה היא צורה מאוד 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 חזקה. מספיק חזקה כדי לעמוד בלחצים מאוד מאוד גדולים. אוקיי. אפילו במשקל של בן אדם. מה את אומרת? אבל לפני שאנחנו נעמוד על הביצים, אני רוצה להראות לך את הכיפה הירוקה שיש לנו כאן. מה שיש לנו פה, זה בעצם כיפה שבנויה מהרבה מאוד קשתות. אוקיי. עכשיו, אם אנחנו לוחצים על הכיפה, כן. או מנסים למשוך אותה למעלה, כן. לא יותר מדי חזק, אנחנו נראה שבעצם הלחץ שאנחנו לוחצים, יש תמיד לחץ שמגיע מלמעלה. הלחץ שמגיע מלמעלה קוראים לו בדרך כלל כוח המשיכה, כי הוא מושך את הדברים כלפי מטה. אוקיי. ואם אנחנו דוחפים את זה למטה, אנחנו רואים שהלחץ מתחלק באופן שווה בין כל החלקים שלה. מגניב. בגלל זה בעצם הכיפה היא מבנה מאוד מאוד יציב, שבין היתר גם שומר על הראש שלנו. גם לנו יש ראש בצורה של כיפה. אבל עכשיו לשאלה הקודמת שלך. כן. האם ביצים מספיק חזקות כדי לעמוד עליהן? זהו, זה ממש מסקרן אותי. אז בוא ננסה. יאללה! אתה מוזמן לשבת. אוקיי. ואני אקח לנו פה תבנית של ביצים. נשים אותה כאן. כן. וסתם כדי שיהיה לך על מה, שיהיה לך יותר קל לעמוד עליהם, כי זה יהיה קצת קשה לעמוד ככה. כן. אנחנו נשים פה את הקרטון, ואת הספר טלפונים כדי לחלק את הלחץ בין כל הביצים. עכשיו רגע, אני אשים את זה אליך. תשים את הרגליים כשהן צמודות. רגע, רגע. אנחנו בטוחים לגבי זה, כן? קצת אחורה את הרגליים. תמיד אפשר לקנות עוד ביצים בסופר. זה נכון. אתה מוכן? אוקיי. הנה זה בא. 3, 4, ו... מה, זה לא נשבר? בוא נקווה, לא לזוז, לא לזוז. מה אתה אומר? נוח לעמוד על ביצים? האמת שכן, זה בעיקר מרגש. מצוין, ובוא נרד מהם. 3, 4, ו... אופה. מצוין. עכשיו בוא נבדוק אם הביצים שלנו נשברו. מה אתה אומר? שכן. אתה אומר שכן. ואני אומרת שלא. וואו! איזה מגניב. עמדתי על ביצים. ולא סתם על ביצים, אפילו לא על תבנית שלמה, רק על 6. איזה יופי. מגניבה? וואו, פשוט מדהים. אז המבנה הזה הוא באמת מבנה מאוד מאוד חזק. או, וואו, רגע, מה זה? הדבר הזה הוא מבנה שנקרא טנסגריטי. טנסגריטי מהמילה טנשן, כן. שזה לחץ באנגלית. כן. והוא מורכב משישה מוטות. כמו שאתה יכול לראות, שאף אחד... אף אחד מהם לא נוגע אחד בשני. עכשיו, מה שכן יש לנו זה קבלים שמחברים בין המוטות. אוקיי. יש לנו פה דגם מוקטן של זה. כן. כשבמקום קבלים יש לנו גומיות. עכשיו, גומיות הן הרבה יותר אלסטיות, הן יכולות להימתח יותר. ולכן, עם המבנה הזה אני יכולה לקחת אותו, למעוך אותו. מדהים. הגומיות נמתחות, אבל כשאני עוזבת את זה, הוא חוזר בחזרה. למצב הרגיל שלו, למצב הקודם שלו. אדיר. מה שיקרה כשאנחנו נפעיל לחץ על המבנה הזה,
כן. המוטות פשוט התרחקו אחד מהשני רק בקצת, בגלל שיופעל הרבה מאוד לחץ, הרבה מאוד מתח בעצם, על הקבלים האלה, אבל הוא התפזר בצורה שווה בין כל המוטות. נפלא. כך שאפשר להפעיל לזה הרבה מאוד לחץ. אוקיי. אפילו לעמוד על זה. אז רגע, אז זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול. מי הולך להיות שפן הניסויים הפעם? אולי את? טוב, נו, אתה עשית מקודם את הביצים. אז בואי אני אעזור לך. אתה מוכן? בוודאי. אני מחזיק את זה. שלוש, שלוש. טאדאם! כן, כן, מחיאות כפיים. כן, כן, כמו שאתה יכול לראות, כשאני בעצם מפעילה לחץ על המבנה הזה, המוטות מתרחקים אחד מהשני, ובעצם שומרים על חלוקת הלחץ בכל המבנה. וואו, זה מדהים. ככה אומרים. איזה ניסויים מגניבים. טוב, ילדים, ממש ממש כיף היה היום לעשות את כל הניסויים. ופעם הבאה שמישהו קורא לכם ראש ביצה, אתם לא חייבים להיעלב, בגלל שלכולנו יש ראש בצורה של ביצה, נכון? וזה המזל שלנו. בכל זאת, נראה לי שאני מעדיף ביצה קשה. רק תזכרו שהכל בחיים זה מדע. עובדה.